ערב טוב לכן ולכם, אתם איתנו כאן בכנסת הערב, תחילה הכותרות. הפסקת בידוד הילדים, איגוד רופאי הילדים חזר בו מההמלצה על ביטול הבידודים במערכת החינוך. משרד הבריאות ממליצים לראש הממשלה על דחייתו, ההורים וראשי הערים מתנגדים לדחייה. ישראל בסופה, אל פיס צובעת את ישראל בלבן, השלג מתפשט מהצפון למרכז, שמים עזים יורדים בכל רחבי הארץ, כבישים רבים נחסמו. הסערה צפויה להימשך עד מחר בשעות הבוקר. עימות רוסיה-אוקראינה, נשיא ארצות הברית ביידן איים בסנקציות אישיות על נשיא רוסיה פוטין אם יפלוש לאוקראינה, ואמר כי יהיו לה השלכות אדירות על העולם. בקייב מנסים להרגיע את הרוחות ואומרים, יש תקווה. שלום וערב טוב לכן ולכם, שוב שלום אפשר לומר, אנחנו נמצאים בערב, ערב קריר, תראו, אלה הנושאים שאנחנו הולכים לדבר עליהם. כמו שאתם רואים שם בפינה את הרכבת עם ישראל בסופה, בזה אנחנו רוצים להתחיל כמובן, הסופה אלפיס, שהביאה את הגשמים עזים בכל רחבי הארץ ושלג בערי הצפון והמרכז. אומרים שלום לנחום מליק, חזאי מטאוטק, שלום. שלום, ערב טוב. טוב, אז נתחיל בזה שהייתה את קרמל, שמה שנקרא היה בילטאפ גדול סביבה, והייתה קצת כל ענות חלושה. והנה אלפיס, אפשר להגיד הסופה הרצינית הראשונה של החורף? תלוי. קרמל התאפיינה ברוחות מאוד חזקות, ובגשמים חזקים ובהצפות. הפעם אנחנו מדברים גם וגם וגם, אבל התוספת העיקרית זה בעצם השלג והקור העז. המאפיינים של הסופה הזאת תהיה בעצם השלג שאנחנו צפויים לראות בשעות הקרובות עד מחר, זה יהיה בעצם הכותרת הגדולה של המערכת הזאת, ובזה בעצם היא תתאפיין. כן, זהו. עכשיו, אני תמיד רציתי לשאול, כי 2013 התאפיינה גם במערכת ארוכה, אבל מאז, תקן אותי אם אני טועה, אנחנו נמצאים במערכות של 24-36 שעות, כלומר, מחר בבוקר באזור ירושלים, מי שציפה, אתה יודע, בשעות אחר הצהריים, אחרי שהוא חוזר מהעבודה, להמשיך וליהנות מהשלג, כנראה זה לא יקרה. נכון. השלג שעכשיו יתחיל לרדת, ויחסה את כל הערים, וגם ירושלים הלילה, צפוי לה להישאר מחר בבוקר, וזה יפה. אבל באמת, מחר במהלך היום, הטמפרטורות יתחילו לעלות לא הרבה, קצת, וזה כבר בעצם יפסיק את השלג, ויגרום לכך שיעבור לרדת גשם. הגשם שירד, הוא יתחיל להמיס את השלג, ולכן מחר בשעות הצהריים, אחרי צהריים, אנחנו כבר נראה הרבה אזורים עם הרבה פחות שלג, וככל שהגשם יימשך, גם מחר בלילה וביום שישי, אז השלג בכלל ילך בעלם, לפחות באזור ירושלים, כן. לא בצפון. זהו, אז בדיוק, אז בוא נחלק את המדינה, כי ירושלים זה תמיד כיף, עיר הבירה, שנצבעת בלבן זו שמחה גדולה, בצפון זה הרבה פחות נדיר, שם מי שמעוניין לטיולים בסוף השבוע, לא רק בחרמון, עוד יוכל ליהנות מהלבן הלבן הזה? כן, כן, בהחלט. צפויה לרדת שם כמות גשם גדולה, כמות שלג מאוד גדולה, לפחות בצפון רמת הגולן, מעל 800 מטר, אפילו זה יכול להגיע אולי אפילו לחצי מטר, וגם באזורים הגבוהים בגליל, בהר מירון, בפסגת הר כנען, בהר מירון הגבוה, ככה שבאזורים רבים, ביום שישי וגם בסוף השבוע, עדיין יישאר שם הרבה שלג, ושם אפשר יהיה ליהנות מהשלג עוד לפני החרמון בכלל. טוב, תראה, אנחנו תמיד תמאים, כן? אנחנו לא נהנים ממה שיש עכשיו, מסתכלים ישר מה שהולך לקרות. העורך רמז לי באוזנייה שיש משהו שאמור לקרות בעוד כשבוע, מערכת גדולה אפילו יותר, או אפשר להרגיע את עקיבא? אפשר להרגיע כרגע, אנחנו בוא נתמקד ובוא נהנה במה שיש לנו כרגע. באמת אנחנו רואים בשבוע הבא עם אופציה למערכות גשם נוספות, אולי גם שלג, אבל זה מאוד רחוק, זה עדיין משתנה כל יום וזה לא יציב, ככה שלטווח של שבוע חיזוי של שלג בארץ הוא לא כל כך מדויק. עוד דיווח מהעורך עקיבא, הוא לא שמע לא, אז הוא כבר מרוצה. לא, בסדר. נחום מליק, חזאי מטאוטק, תמיד שמחה לשוחח איתך, במיוחד באירועי שלג שכאלה. תודה רבה לך. תודה. תודה. טוב, אנחנו ממשיכים הלאה, כי עם כל הכבוד לשמחה הלבנה, יש דברים שמטרידים אותנו, וצפויים גם לבות אותנו אחרי מחר בבוקר, ואנחנו רוצים לדבר כמובן על הוויכוח שמפלג בימים האחרונים את הרופאים, המורים וההורים. אנחנו מדברים כמובן על ההחלטה לבטל את בידודי הילדים במערכת החינוך.
החלטה שאמורה להיכנס לתוקף החל ממחר בבוקר, והפלא ופלא בישראל, לא בטוח שהיא תקרה. גם עכשיו, אתם יודעים, 12 שעות לפני. אומרים שלום למוריה זגורי, יושבת ראש סניף קריית גת וחברת, חברת הנהלת הסתדרות המורים, שלום לך. שלום, ערב טוב. טוב, אז את מייצגת באמת את המורים בהיבט הזה, שאנחנו שומעים את הכל מהם שמבקש דחייה נוספת, לא מן הטעם האפידמיולוגי של הרופאים, אלא ממה, מן הטעם הארגוני שעדיין לא קיים עד הסוף? אנחנו בעצם, ברגע ששמענו שכל באמת בכירי מערכת הבריאות מצהירים באופן חד וברור שהקדמת המתווה של קיצור הבידודים החל ממחר הוא בעצם יהווה סכנה ממשית גם לילדים וגם לעובדי ההוראה שלנו, ויביא באמת לתחלואה שתביא לכאוס גדול במערכת, אז אין לנו אלא רק להצטרף להמלצות שלהם ולומר, חבר'ה בואו תקבלו החלטות שבאמת ישמרו על עובדי ההוראה, אנחנו רוצים לדאוג למצב שנוכל לתפעל את מערכת החינוך בצורה מיטבית, ולא בצורה כזו שתביא להדבקה המונית ולכאוס מוחלט במערכת. מוריה, אנחנו נמצאים תמיד בנקודה הזאת, כן, נמצאים בנקודה תמיד היום לפני, זה מזכיר למי שיש לו ילדים במערכת החינוך, בכל מה שקשור לשביתות. אז עוד פעם אנחנו מגיעים לעניין הזה, 24 שעות האחרונות, אתם כהסתדרות המורים, כבר צלצלתם בפעמונים האלה במהלך השבוע האחרון? אנחנו התרענו, והמשכלית אמרה את הדברים לכל מי שהיא דיברה איתו, כי אנחנו חיים במציאות הזו שאנחנו רואים שהמנהלים והמורים והגננות שלנו פשוט בקריסה מוחלטת. מנהלי בתי הספר מכינים מערכות בערב, כשבבוקר הם מתעוררים כבר המערכת היא לא רלוונטית, כי עוד כיתות נכנסו לבידוד, ועוד מורים חולים, ואין מי שיחזיק בעצם אז, אז את יאמר, התלמידים יאמר מי שיאמר בכיתות. שדאי לסיים עם עניין הבידודים, לשים מסכות שדרך אגב, אני לא רואה קריאה, לא רק אצלכם, כן, באופן כללי קריאה, לחזור ולחבוש מסכות כל הזמן, ולסיים את עניין הבידודים, בדיוק כדי למנוע את מה שאת אומרת, את חוסר הוודאות הזאת, אצל המורים, אצל ההורים ואצל הילדים. תשמע, לא אני ולא אתה מבינים בבריאות. אני באמת כל כך סומכת על מנכ״ל משרד הבריאות, ועל באמת על פרופסור זרקא שהיום גם המשכלית דיברה איתו. כולם אומרים בכל אחד וברור שאי בעצם ברגע שיבטלו את הבידודים, אנחנו ניכנס לכאוס מוחלט של הדבקה, שהיא תהיה חריפה מאוד. יש לנו הרבה מאוד עובדי הוראה, מורות שהן בהיריון, מורות שהן בגילאים שהן בקבוצות סיכון כאלה ואחרות. אנחנו, אני, לא אתה היית רוצה ולא אני הייתי רוצה שהילד שלנו יהיה בכיתה שעומדת מולו מורה שהיא בחרדה מוחלטת לשלומה ולבריאותה, והיא לא משדרת שום חוסן לילדים שנמצאים איתה בכיתה. אנחנו רוצים שעובדי ההוראה שלנו וגם הילדים ירגישו שהם נמצאים בסביבה בטוחה. כל עוד משרד הבריאות לא הצהיר שאנחנו הולכים להיכנס למערכה מאוד לא פשוטה, וקיצור הבידודים עכשיו כן. הוא טעות חמורה למערכת החינוך, אז אין ספק בכלל שפה אנחנו נאלצנו לומר, ולכן המשכלית הוציאה היום את המכתב, גם לראש הממשלה, גם לשר הבריאות וגם לשרת החינוך, שהבהירה שאנחנו לא יכולים לאפשר פגיעה שכזו בבריאותם. הבריאות של עובדי ההוראה הוא לא הפקר. היום אנחנו לא מצליחים להבין, כל מי שלא נמצא במערכת לא מבין את הקשיים שאיתם מתמודדים עובדי ההוראה, השכם והערב, וכמו שאמרתי, המציאות שמשתנה לא מדי שעה ולא מדי יום, מדי דקה, עוד ילד נכנס לבידוד, עוד ילד מאומת, עוד מורה, מנהלים ממיטת חול ים, כן. שהם בעצם בעצמם נדבקו בקורונה, מנסים לנהל את המערכת אגב, הזאת בצורה שבאמת היא בלתי אפשרית. מוריה, אם זה יידחה בשבוע, אתם תהיו ערוכים עם הבדיקות, השלוש בדיקות האלה שצריכים להביא להורים, לילדים? אתה צריך להבין שאנחנו מדברים על הרבה מאוד משאבים שצריכים להגיע לבתי הספר, כדי שמערך כזה יוכל לפעול. זה לא משהו שאפשר בהינף יד. היום הם מבקשים יש מאין. המערכת לא יכולה, כי היום יש באמת מחסור בכוח אדם. מה יהיה, אתה יודע שהורים שולחים את הילדים, מישהו באמת מפקח שההורים עושים להם בדיקות? נכון. הרי אנחנו יודעים שהבדיקות האלה הן לא באמת מהימנות, ולא באמת התוצאות שלהם, אנחנו יכולים לסמוך עליהם בצורה של 100%. הרבה מאוד הורים ישלחו את הילדים בלי שעשו בכלל בדיקה, בלי שאני יכולה לסמוך ב100%, תהיה הדבקה המונית, כן. גם של הילדים וגם אוקיי. של עובדי ההוראה. מוריה... אז אנחנו באמת לא יכולים לאכוף
את העניין הזה בצורה בטוחה, שתשמור על בריאותם גם של עובדי ההוראה וגם של הילדים. הדברים ברורים. מוריה זגור, יושבת ראש סניף קריית גת, וחברת הנהלת הסתדרות המורים, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה לך. הרבה בריאות. טוב, אנחנו עוברים עכשיו אל... נשארים באותו אירוע, גל האומיקרון, שממשיך לשבור סים בכל יום. אמש המליץ הצוות לטיפול במגפות לתת מנת חיסון רביעית לכל מבוגר מעל גיל 18. אנחנו אומרים עכשיו שלום לפרופסור אורן צמחוני, הוא חבר בצוות לטיפול במגפות, הוא מנהל היחידה למחלות זיהומיות במרכז הרפואי קפלן. שלום לך, פרופסור צמחוני. ערב טוב. טוב, כן. אני רק, מה שנקרא, זנב השיחה, שמעת אותו, לגבי עניין ביטול הבידודים, לפני שנלך לעניין החיסונים, אכן יש מקום לשקול להמתין עם העניין הזה שבו ילדים שהם בריאים והיו במגע עם מאומת יוכלו לחזור לבית הספר לדחות את זה בשבוע? אני לא בטוח שזה הכרחי. צריך, לפעמים גם אפשר ללמוד מה שמדינות אחרות עשו, ובגל הנוכחי ההשפעה של מה שאנחנו עושים, של הגבלת הידבקות, יש ערך מאוד מוגבל בגלל שינויים, זה התנהגות אחרת. יש לנו אמצעי להפחית, לא לבטל, אבל להפחית את הערבוב של מאומתים ובריאים, שזה הבדיקות, אולי אפשר לנסות לתמרן עם תדירות יותר גבוהה של בדיקות, שתיים בשבוע, אני חשבתי שזה לא עלול לא להספיק לפי מה שאני ראיתי, כן. אבל שלוש אולי במצב, מביא אותנו למצב יותר טוב, אבל אני... אני לא בטוח שהפתרון של להמשיך את מה שעשינו הוא פתרון יותר טוב. כן, במיוחד בגל... לא בכל מדינה לומדים כל כך הרבה בזום כמו אצלנו. זהו, זה גם נכון העניין הזה, וכל פעם משום מה איכשהו מסמנים את החינוך כמוקד הבעייתי, כשכל השאר מסביב עובד פחות או יותר אותו דבר, וגם רוצים לבטל עכשיו את התו הירוק, וכן הלאה וכן הלאה. אבל פרופסור צמחוני, בואו נדבר לשם העניין שהתכנסנו, וההצעה שלכם, ההמלצה שלכם של הצוות, לאפשר חיסון מגיל 18 בחיסון הרביעי, כשההמלצה הזאת לא נועדה באמת ליצור, תקן אותי אם אני טועה, כן? ליצור איזשהו גל של בני 18 עד 30 שירוצו להתחסן בגל הרביעי, אלא לאפשר לאותם אנשים שנמצאים בקריטריונים, בני 40, בני 50, קריטריונים סיכון לבוא ולהתחסן, זה נכון? זה נכון מאוד, זה בעצם העניין הוא כזה, אתה קשה מאוד לעשות רזולוציה ולהגיד לבן אדם בן 49 עם שלושה גורמי סיכון כן להתחסן, ובן אדם בן 45 עם ארבעה גורמי סיכון לא להתחסן. כלומר, אתה לא יודע איפה להניח את הקו, במידה ואתה מחליט שאתה רוצה לחסן אנשים שהם בסיכון גבוה. זה דבר מאוד כוללני. בעניין הוא, כמו שאתה אמרת, זה לאפשר. עכשיו, כמובן שהכוונה היא לא לאנשים שלא נמצאים בשום סיכון שהוא בני 25 ורצים מרתון. הם לא בעדיפות הראשונה. העדיפות הראשונה היא לאנשים שעם מחלות רקע משמעותיות, השמנת יתר וסכרת, נניח בנפרד או ביחד, אנשים עם מחלות ריאה כרוניות, אנשים עם מחלות לב, יש כאלה גם מתחת לגיל 60 הרי, נכון שרוב המאושפזים הקשים הם כמעט כולם מעל גיל 60, אבל פה ושם, ככל שהגל מתארך, גם אנחנו רואים יותר ויותר אנשים עם גורמי סיכון, שהם בגילאים האלה שלא ימלצנו להם גם. כן, אבל פרופסור צמחוני, אני חייב לומר לך, כי מההמלצה של הצוות עולה, עד באמת לבירור הזה שאנחנו עושים איתך, כי חבר באותו צוות, אנשים ששמעתי אומרים, אני חבריי בני 30 פלוס, אומרים, אנחנו הולכים להתחסן, מותר לנו, ואנחנו יכולים, ואנחנו רוצים, בעוד ההמלצה שלכם הייתה אולי צריכה להיות מעט יותר מחודדת. כמובן שאתם לא מחליטים, אתם ממליצים, אבל בהחלטה, לדעתכם, יש מקום לשקול מגיל 18 לאנשים בעלי סיכון, או באיזושהי התנאיה, או שצריך לפתוח את זה, וכל אחד יעשה את השיקולים שלו. תראה, בסוף ברמה הפרקטית נורא קשה למתוח ולחדד ולהבדיל בין אלה ובין אלה, וכמו שאמרת, זה נכון, זאת אומרת, יש פה שני דברים ראינו מהניתוח הראשוני של התוצאות. אחד זה שזה מגן באופן כללי מפני מחלה, משהו בשיעור של פי שניים, ובפני מחלה קשה מגן בין פי שלוש עד לפי חמש. וואו. שזה בעצם תמיד המטרה העיקרית, אבל... גם אני לא, אי אפשר להקל ראש במשהו שמגן גם פי שניים מפני מחלה, משום שבסופו של דבר אין אמצעי אחר שבמספרים שאנחנו מדברים עליהם יכול להפחית באופן משמעותי חולי, ובמיוחד חולי קשה, כמו החיסון. לכן, כן. בסופו של דבר, זה הקו הוא, ההגבלה היא
היא לא מחודדת מדי, כי זה לא פרקטי בכלל. פרופסור צמחוני, מה קורה ברחבי העולם? האם עדיין ישראל היא אור היחיד שבו מחסנים באמנה הרביעית, או שכבר אנחנו רואים תנועה במקומות אחרים גם? אני עוד לא ראיתי אף, אולי אני מפספס משהו, אבל אני לא ראיתי אף מדינה שהתחילה כרגע לחסן זריקה רביעית, אבל אל תשכח שגם אנחנו היינו הראשונים עם השלישית, אז מבחינתנו עבר גם הכי הרבה זמן מהאפקט המאוד מאוד טוב שהיה לשלישית, ואנחנו יודעים שהאפקט הזה הולך ודועך עם הזמן, אז כן. אנחנו פה, את הרווח, אנחנו עם הרווח היותר נמוך מהזריקה השלישית, אז זה לא... אז זה סביר לגמרי. וצריך כן? לומר ש... לחשוב ש... כן, כן, לא, לא, כן, תסיים בבקשה. כן, כן, אז זה הגיוני לגמרי לחשוב ש... היות ואנחנו גם יותר נפגעים מהדעיכה של השלישית, אז אנחנו גם הראשונים שמתחילים את, את הרביעית. ותשמע, אפשר להתבקח עם כן, התוצאות. בדיוק. התחלנו בצורה מאוד מדודה, וזה הוכיח את עצמו. ההחלטה הראשונית הייתה בתנאים של אי-ודאות מוחלטת. נכון. ולכן גם ההצבעה הראשונית וההצעה הראשונית הייתה ללכת רק על, על האוכלוסיות שבאיזשהו קאט-אוף מעל, מעל סיכון... 65, כן. שזה, כן, וזה היה מעל גיל 60, ואנשי צוות רפואי, וראינו כי טוב, אז אי אפשר להתעלם מהתוצאה הזאת, אתה לא יכול להגיד לשאר האוכלוסייה, יש לנו אמצעי ואתם לא תוכלו להתחסן. אבל זה ברמה של לאפשר, זה לא ברמה של מכריחים או שתו ירוק. אז זהו, אז חשוב באמת, וטוב שציינו את העניין הזה, ובסוף, כמו שאמרת, הנתונים מדברים בעד עצמם, ואין פתרון טוב יותר להימנע ממחלה קשה וגם מהידבקות, אפילו מהידבקות גם באומיקרון. פרופסור אורן צמחוני, חבר בצוות לטיפול במגפות ומנהל היחידה למחלות זיהומיות במרכז הרפואי קפלן, תודה רבה לך ששוחחת איתנו הערב. תודה, להתראות. טוב, ועכשיו ברשותכם נעבור לסוגיה פוליטית, כן, היא קיימת, סוגיית חאן אל אחמר, זוכרים? אותו יישוב, מה, איך נאמר, האחזות יש שיקרו לו, בדואית באזור כביש 1 לאזור כפר אדומים. היא מגיעה שוב לנקודת רתיחה לאחר הפרסום על המתווה המסתמן לפיו המתחם יפונה באופן סופי ויוקם מחדש כ-300 מטרים מהמקום שבו הוא עומד כיום. כן, זה חולל כצפוי שערה ברשתות, ואנחנו רק נאמר, ניתן את הקרדיט לעמית סגל בחדשות 12 שחשף את העניין הזה. איתנו בנושא הזה היועץ האסטרטגי ברלה קרומבי, ואלי נחט, סגן ראש עיריית אשדוד. שלום לשניכם. אהלן, אחר צהריים טובים, אהלן יניר. טוב, ברלה, ברשותך אני אפתח איתך, לא יכול להגיד את זה בלי לחייך, אבל הנה, מפנים את חאן אל אחמר, מה אתה רוצה? מפנים את חאן אל אחמר. תגיד לי, להוזיז יישוב לא חוקי 300 מטר, ובמקום להסתפק בכמה פחונים, להקים ממלכה, יישוב שלם, שכל היישוב הזה צפוי להיות על נקודה אסטרטגית מאוד מאוד משמעותית, בדרך לים המלח, בדרך לבקעת הירדן, לדרך גנדי, ציר שמחבר את האזור של מעלה אדומים, של ירושלים בעצם, עם בקעת הירדן, סופר סופר חשוב מבחינה אסטרטגית, ציר שיוצר רצף טריטוריאלי. אבל מזיזים אותו 300 מטר אחור, מזיזים, מהציר הזה דווקא מזיזים. יניר, כולנו יודעים ש-300 מטר זה קשקוש, גם כשאתה עובר לא יודע איפה שאתה גר, כן? אני יודע איפה אתה גר, אבל אני לא אגיד. אבל נגיד, גם כשאתה עובר מבית אחד לבית שליד, אז אתה לא באמת עזבת את היישוב, או עזבת את השכונה, או עזבת את המקום, עברת בית, נכון? זה בערך הסדר גודל של 300 מטר. זה אומר שבסיום השטח שבו היום נמצאת חאן אל אחמר, נמצאת ההיאחזות הלא חוקית הזאת, הולכים להקים אימפריה לא חוקית. עכשיו צריך להגיד, זה לא סתם מאחז בדואי, זה מקום שהרשות הפלסטינית תקע בו יתד, זה מקום שיש כל מיני ארגונים בינלאומיים שרואים בו נקודה אסטרטגית ומחזקים אותו כדי שהוא יעמוד בנקודה הזאת ויתקע את הרצף הטריטוריאלי. זה קרוב לכביש סופר סופר חשוב, במקרה חלילה, היום לא תהיה, באמת, אבל של מלחמה כלשהי, זה מאיים על ציר תנועה מאוד מאוד חשוב, על עורק ראשי, תנועה מאוד ראשי. הבעיה המרכזית שרוב הישראלים לא היו בחאן אל אחמר, הם לא נוסעים לבקעת הירדן, וגם כשהם נוסעים לים המלח, הם לא קולטים שזה חאן אל אחמר המדובר, ולכן הם לא מבינים כמה זה בעייתי, כמה זה מטורף הסיפור הזה, ולמה הוא הפך להיות כזה דרמה. אלי, כסגן ראש עיריית אשדוד, אתה רואה מצב שבו המדינה פשוט, אתה יודע, במקום להתמודד עם העניין, מזיזה אותו הצידה,
מכשירה מה שכונה, מאחז בלתי חוקי, מאחז בדואי, סיכון, כמו שאומר ברלי קרומבי, ולא רק שלא מפנים אותו, אלא נותנים לו גושפנקה ומעבירים אותו קצת כמה מאות מטרים. זה מאוד בעייתי, לא? בעייתי, חד וחלק. אני מסכים עם כל מה שאמר ברלי, למעט נקודה אחת. כל מה שהוא אמר זה מדויק, ואני חושב שישוב לא חוקי שניתנו עליו צווי הריסה אמור להרס. הבעיה, בסופו של יום, כשבאים למישהו בסוף של השרשרת, נו, אין ספור בעצם דחיות להסדיר, לפנות, להרוס את העניין. ובזמן הממשלה הקודמת, ואחת לפניה, הם לא הסדירו את העניין הזה. הסיפור הזה נפל בין הכיסאות, וראש הממשלה הקודם ויושב ראש האופוזיציה היום אמר, תנו לי זמן, תנו לי זמן, תנו לי זמן. הייתה פסיקה שאפשר היה להרוס את זה עוד אתמול שלשום ולפני שנים, בוא נגיד, ושום דבר לא נעשה. כשבאים בסוף שרשרת החיול הזאת היום, ומנסים למצוא פתרון כלשהו, טוב או רע, עוד פעם, זה כבר עניין אחר, שאני גם מסכים שיש בעיה מאוד מאוד גדולה בכך שהיישוב הזה בכלל נותנים לו איזושהי חוקיות. כן. אבל מי שגרם, ובעצם גרר רגליים במשך 10 שנים, 10 שנים בעניין הזה, זו הממשלה, הממשלות הקודמות. כן. זו הבעיה, לבוא עכשיו בסוף השרשרת, אחרי שבעצם הגיעו למצב שאולי אין ברירה, ואני לא אומר כרגע יש ברירה או אין ברירה, אבל אולי אין ברירה, כי אני לא מכיר את כל הפרטים, ולהפיל את כל כובד האחריות או הביקורת דווקא על מי שמנסה לעשות משהו, אוקיי. לדעתי אז, זה לא הוגן לגמרי. אז בואו נעביר את הטענה הזאת, אלי, חזרה אל ברלי קרומבי, יש פה טענה נכונה, ראש ממשלה היה פה 12 שנים, ובשנים האחרונות היה אפילו איזשהו קאונטר כזה באתר סוגים שצפר לאחור, והאיש שאמר עוד כמה שבועות אני הולך לפנות את העניין הזה, במשך שנים לא עשה כלום, זה כמובן נתניהו. אני האחרון שיגן על נתניהו בעניין הזה. אין הנחות סלב, גם לא לנתניהו. אני חושב שנתניהו עשה טעות חמורה, בכלל בהפקרה של ההתיישבות הלא חוקית, ההשתלטות, הבנייה הלא חוקית של הבדואים, גם בנגב ובטח בנושא של חאן אל-אחמר. ויחד עם זאת צריך להגיד, קודם כל הטענה הזאת של, תדע, אנחנו האחרונים בשרשרת המזון, מה זאת אומרת? אתם ממשלה ריבונית, אתם ממשלה נבחרת, יש לכם את בגץ, שאתם צריכים לתת לו תשובה למה הממשלה הזאת לא פינתה, את תשעת הבתים באופרה, או את מגרון, או את המונה, ולא חסר דוגמאות מפה עד להודעה חדשה, כל מיני סוגיות משפטיות שנדחו עוד מימי שרון, או מימי יהוד ברק אפילו, כשהם הגיעו לממשלת נתניהו, אמרו, לא משנה מה הממשלות הקודמות עשו או לא עשו, אתם יש לכם בגץ, תפנו, תערסו, עיקוב הדין את האב. כשזה מגיע לבדואים, פתאום כולם יודעים להבין, ולא, והממשלות הקודמות גם כן לא פינו. חוץ מזה, זה שהממשלות הקודמות לא פינו, זה לא אמור להיות שום הצדקה לאנשים, אני מדבר על בנט, שקד, שר, שהם אלו שיצרו את כל הדרמה של חאן אל-אחמר. חאן אל-אחמר, יישוב לא חוקי, מאחז לא חוקי בדואי, שהיה יכול להתפנות כבר לפני 5-6 שנים. מי שהפך את חאן אל-אחמר לסמל ולמותג, והפך את זה למקום שלפנות אותו, זה הופך להיות הסתבכות עם כל הקהילה הבינלאומית, זה בנט ושקד. אולי מי שעשה את זה מי שלא פינה את זה כל כך הרבה זמן, בר הלווה. אבל מי הפך את חאן אל-אחמר לקמפיין? מי עשה קמפיין על הראש של נתניהו? נדמה לי זה היה תנועת רגבים שהתחילה, אני זוכר בראשונה, אבל רגבים התחילו, והם ימפו את זה, לא רק היה מונה באתר סרוגים, גם עשו שם שידור בחירות פוליטי של אתר סרוגים בחאן אל-אחמר, הפכו את זה לסוגיה פוליטית, היו הרבה הבנות וניסיונות בממשלה הקודמת לפנות את זה בשקט, בלי מראות פינוי כואבים, ואתה יודע, הדרמה שאחרי זה לקבל על זה גינויים באג, לא שאני מתפעל מזה, אבל אני מבין ממשלה שלא רוצה גינויים באג ותמונות באג של בתים עם משפחות, והם אשמים בזה, אתם מפרו את זה לדרמה פוליטית. בוא להעביר לאלי את העניין, אומר ברלה, בסדר, הטענה הנכונה, נתניהו לא עשה כלום בעניין הזה, אבל למה עכשיו לא לעשות את זה? למה לא עכשיו? ההגה בידיים שלכם. טפלו בזה. אז קודם כל אני לא כמובן הדובר של הממשלה עדיין, ואנחנו יודעים בדיוק מכמה פלגים ומכמה חלקים מורכבת הממשלה שלנו, ועד כמה היא קרואה בדיוק בעניינים מהסוג הזה, וזו בדיוק הבעיה. רוצה לומר, רעם לא תאשר את זה. לכן אני אגיד שני דברים. א', עוד פעם, לא באתי להגן על ראש הממשלה, ולא על אף אחד אחר, אבל לבוא ולהגיד שהוא עשה את הקמפיין, או הוא עשה את הפוליטיקה, ולכן הם אלה שצריכים עכשיו לעשות משהו, הוא אז עשה פוליטיקה, אנחנו מכירים את הפוליטיקאים שלנו, לא חדש לנו, לצערי הרב, זה א', ב', כשיש לנו ממשלה, כמו שקראו או אהבו לקרוא לה, שהיא כולה ימנית, ימנית ציונית, ימנית לאומית, ימנית הומוגנית, מה שזה לא יהיה, וזה לא הצליח להם, לראש הממשלה, 12 שנה, ולממשלה שהיא הומוגנית,
שנינו מבינים פה, שלושתנו, כל צופינו מבינים פה, שהיכולת בפאזל הסופר מורכב הזה, לעשות צעד, צעד מהסוג הזה, הוא כמעט בלתי אפשרי. ועכשיו אני לא בא להגן על אף אחד. כן. אני פשוט מבין, מבין את המציאות של היום. אוקיי. יחד עם מרץ, יחד עם הממשלה לעשות משהו בעניין, אלי. עדיף שהממשלה הזאת לא הייתה עושה כלום. דרלה, רק שנייה אחת ברשותך. אנחנו לקראת סיום חברים, אז כל אחד משפט אחרון. ברשותכם, רק בוא נהיה גיונים. לצפות שעכשיו זה יפה שבצלאל סמוטריץ' וכל מיני ימנים, מה שנקרא יואב קיש או סטרוק, באים ומדברים על זה, מה היה צריך לעשות, כשהם יכלו ולהם היה הכוח, לא עשו, והיום כאשר הממשלה שלנו, כן. בסוגיות פוליטיות כל כך רגישות, ואחרי שבגץ התריע פעמיים ואמר, שאם אתם לא תפנו, ואני מפציר בכם, אמר השופט, להכריע בסוגיה אוקיי. הזאת, כי פעם הבאה זה יהיה לרעתכם, ושום דבר לא נעשה בנידון. אם הממשלה הזאת רק לא הייתה מפנה את חן אלחמר, זה לא היה בעיה. הממשלה הזאת מוסיפה חטא על פשע. מה שעושה זה הרבה יותר חמור. לא נפתח, בראה לי עכשיו את כל בעיות הממשלה. ואני נראה לי ש... שיקחו את זה בשנה, שנתיים. זה היה נדחה בעוד שנה, שנתיים מילא, אבל הם הולכים להקים שם עכשיו התיישבות מוסדרת. אבל תראו, אני מציע שניפגש עוד פעם. כן, כן, לא, אלי, אנחנו חייבים... ניציתם את כל הדחיות. אמרת. כל הדחיות נוצרו. אמרת את זה כמה פעמים. אנחנו נצטרך לראות באמת איך זה הולך להתפתח, בעיקר אנחנו נסתכל על אנשי ימינה, שהלחץ הולך להיות עליהם, ברל קרום, יועץ אסטרטגי, וליחת סגן ראש עיריית אשדוד, תודה רבה לשניכם בעניין הזה. תודה, ערב טוב. כן, אתם מכירים את זה, כשהקטר מתחיל לנסוע, מושך את הרכבת, קשה לבלום את העניין הזה, אבל בכל זאת, יש לנו עוד נושא אחד שאנחנו רוצים לדבר איתו כאן בכנסת הערב, בואו נעשה עכשיו קפיצה קטנה לחוץ לארץ ונדבר על המשבר, זה משבר דרמטי אמיתי, עם חשש למלחמה, כתוצאה מהאיום של רוסיה בפלישה לאוקראינה השכנה, אם זה נשמע לכם מוכר, אתם לא לבד, זה קורה מעת לעת. אנחנו רוצים עכשיו לדבר בעניין הזה עם נטע בר, הוא עורך חדשות החוץ של ישראל היום, שמצטרף אלינו מקייב, בירת אוקראינה. שלום לך, נטע. שלום, שלום. אז אני אתקן, אני לא נמצא בקייב, אני נמצא בעיר מריופול, שנמצאת 10 קילומטרים בערך מקו החזית. עוד יותר מעניין. הרבה יותר משמעותי אפילו מלהיות בקייב, כי אתה באמת נמצא במקום החם והרותח הזה. נטע, אני רוצה... זה כל כך קר שאתה לא יכול להאמין את כמה. הבנתי אותך. רותח ברמה הפוליטית, וקבל את ההערה הזו. יש תחושה כשאתה מסתובב שם באזור הזה, 10 קילומטר מהגבול, אתה מרגיש את המתח, או שאנשים מנסים לשדר עסקים כרגיל? אנשים פעם אנשים קשוחים, הם משדרים בהחלט עסקים כרגיל, אבל זה עסקים כרגיל כשלידם יחידות של הצבא פורסות טילי נונמם, וטנקים על הכבישים הראשיים, וחיילים מתאמנים ברחוב, אז עסקים כרגיל, אבל לא הכל כרגיל, האיום בהחלט מורגש, אנשים מדברים עליו, גם אם הם באיזושהי מידה של עקשנות ונחישות טיפוסית כזאת, שלא לתת לזה להפריע לשגרת החיים שלו. עכשיו נטע, אנחנו מכירים את האיומים האלה של פוטין על אוקראינה, לא ניכנס עכשיו לכל מערכת היחסים הסבוכה, והדרישות הטריטוריאליות של רוסיה מאוקראינה, והמבט שלה כאוקראינה כחלק מברית המועצות ומרוסיה גם של עצם היום הזה, ואנחנו כן יודעים שפוטין לפעמים יודע גם לסגת. זה לא קרה בסיפור של קרים, זה כן קרה עם אוקראינה לפחות פעם אחת. נדמה, תקן אותי אם אני טועה, פוטין מזהה אולי איזושהי חולשה במערב, ולכן עושה את התמרונים האלה. האם הוא באמת רוצה לפלוש לאוקראינה? השאלה של מה עובר במופו של פוטין היא שאלה שבאמת אנשים מתחבטים בה הרבה, אבל צריך להגיד, העניין של אוקראינה הוא עניין אמיתי עבור פוטין, כלומר הוא מאוד נהנה לראות את המערב מתקוטט סביב איך להגיב לסיפור הזה, אבל גם יש פה סוגיה אמיתית מבחינתו, ואנשים פה גם באוקראינה, אנליסטים פוליטיים ופוליטיקאים, יגידו לך את זה, מבחינתו של פוטין, אוקראינה כמדינה עצמאית ובטח שכמדינה פרו-מערבית עם נטיות לאיחוד האירופי, זה לא משהו שצריך להתקיים מבחינתו. והוא כמובן היה מעדיף לפתור את זה בדרכים פוליטיות, והוא עשה את זה במשך כמעט עשור. רוסיה שלטה פחות או יותר באוקראינה באמצעות ממשלות שהיו בובות. זו של בדיוק, בובות או כמעט בובות או משהו באמצע. פוטין תמיד מעדיף את האפשרות של פרוקסי, של הייבריד, של כל מיני דברים שהם בין לבין, אף פעם לא הדבר הכי גרוע שאפשר, כלומר
לפלישה מאות אלפי חיילים לאוקראינה, יהיו מחירים שפוטין לא עדיף להימנע מלשלם אותם. האם הוא לא יעשה את זה בשום שלב? אני לא הייתי... אני מנסה נתח, פרט אולי באמת לרגשות הלאומיים של פוטין, או בכלל של רוסים כלפי אוקראינה והצורך שלהם, מבחינה טכנית, זה עוד פעם העניין הזה של הגישה לים התיכון, זאת אומרת, יש כבר את, הם מחזיקים כבר באי קרים, הלכה למעשה מדובר בשטח רוסי. מה הטירוף הזה ללכת עוד פעם, רוסיה הענקית שצריכה את החתכת שטח הזה שנקרא אוקראינה, ובכלל זה לא כל אוקראינה, זה רק החלק ההוא, כאילו מה העניין? טוב, זה קצת מורכב, אבל התשובה בגדול היא שזה, מבחינת רוסיה, זה מבחינת גורמים מסוימים ברוסיה, ביניהם הנשיא פוטין, היא חלק מהמרחב, ובנוסף לחלק מהמרחב היא יושבת על הרצועה, אחת הרצועות הכי רגישות של הגבול של רוסיה עם אירופה, ומכאן, מכאן שהיא, נדלן רגיש, נגיד את זה ככה, וכמובן בטח שלא מקום שאפשר לאפשר לנאטו להתבסס בו, ואם פוטין ייתן לזה לקרות, מבחינתו ומבחינת דעת הקהל שתומכת בו, זה כישלון, כישלון צורב אפילו. נטע בא, עורך חדשות החוץ של ישראל היום, מצטרף אלינו 10 קילומטר מהגבול, סלח לי שאני לא זוכר את שם העיר שוב. תודה רבה לך. מריופול. יפה, הנה אמרנו את זה. נטע בא, שמור על עצמך, תודה רבה. שתדל, כל טוב. כל טוב. זהו, אנחנו מסיימים כאן את כנסת הערב, אבל אל תלכו לשום מקום, כי מיד, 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 צמוד אלינו, אנחנו מתחילים את ציוצי הערב עם כל מה שחם ומתחולל בין דיסני לביתר ירושלים. יש קשר. אצלנו בתוכנית לפחות. אוקיי, אז אנחנו עכשיו מסיימים את כנסת הערב. אל תלכו לשום מקום מעברון ומתחילים את ציוצי הערב. כן, אז אתם איתנו כאן בציוצי ערב, והבטחנו לכם דיסני וביתר ירושלים, אז אנחנו מקיימים. ואנחנו פותחים בחדשות שמסירות את עולם התקשורת, והיא חברת דיסני שהודיעה. ששירותי הסטרימינג הבינלאומיים של הדיסני פלוס יושקו בישראל בקיץ, כדי להבין כיצד, קצת יותר לעומק, מה הולך לקרות ואיך זה הולך לעבוד. אמר שלום למרב קריסטל, כתבת הצרכנות של וויינט, שלום לך. מרב, שלום לך. כשאנחנו מדברים על דיסני פלוס, אז בוא נדבר קודם כל, לפני שנדבר על הכסף, ברמת התכנים, מה יש שם שאין לנו היום? רגע, אנחנו לא כל כך שומעים אותך. כן, אנחנו לא שומעים אותך כל כך טוב, מרב. האם נצליח עכשיו? כן. הנה. או, יפה. אז כן, אז לא, לא. טלפון חדש. הכל בסדר, תתחדשי. אז לגבי התכנים, מה יש בדיסני פלוס? כן, יש את כל התכנים של דיסני, אתה יודע, החל מסרטי אנימציה וכלה באולפני פוקס ה-120, שהם בבעלות של דיסני. יש סדרות, אתה יודע, כל הפרנצ'ייז של מלחמת הכוכבים, המנדלוריאן שאנשים פה רואים גם בלי שיש להם דיסני פלוס, המון סרטים, יש להם גם את הולו, שזה שירות אחר, שלא מגיע לארץ, אבל אני חושבת שחלק מהתכנים של הולו, שיש שם המון סדרות, המון המון סדרות חדשות גם, וגם ישנות, כמו אנטומיה של גריי, ועוד ועוד סדרות, אז חלק מהתכנים האלה יגיעו גם לישראל דרך איזשהו שירות שקוראים לו סטאר, שזה שירות בדרך כלל שניתן למדינות אירופיות. אני אמת לא יודעת מה יהיה התמהיל בארץ שהם ייתנו, זאת אומרת, אם הם ייתנו את השירות סטאר הזה, אם הוא יהיה יותר יקר, אם יהיו בו תכנים גם ישראלים, כי באירופה לפעמים יש בו תכנים מקומיים. נכון. אז יש שם מאח, אני לא יודעת אם זה תחליף לנטפליקס, אבל יש שם תכנים מאוד מעניינים. זהו, כי הזכרת בהתחלה, מרב, כי כשאנשים חושבים על דיסני, הם חושבים קודם כל על הקלאסיקות, כן? על שלגיה, מואנה וכן הלאה, ופרוזן כמובן. אבל דיסני, הזכרת את פוקס ה-120, ועוד זאת חברה ענקית של הרבה מאוד סרטים. מבחינת הסדרות, היא רכשה סדרות, כמו שציינת, אנטומיה של גריי וכן הלאה? זה לא דברים שהתחילו כהפקת דיסני, נכון? כן, אנטומיה של גריי, סדרה שרצה כבר המון המון שנים, חלק מהרשתות הן בבעלות, או בבעלות משותפת, או מלאה של דיסני, נגיד רשת FX, וכל מיני, זאת אומרת, יש שם כל מיני קומבינציות, אז חלק מההפקות ישנות, אבל הן עדיין בבעלות של דיסני, וחלק זה דברים חדשים שדיסני מפיקה לדיסני פלוס ולהולו, שלא יהיה בישראל, אבל חלק מההפקות יהיו כן, שבעצם היא מפיקה
כמו נטפליקס, חברת הפקות שרוצה לעשות תוכן משלה, של סטרימינג, אז כן, חלק מהסדרות שמשודרות שהן חדשות לגמרי. טוב, עכשיו בואו נדבר על הכסף, ובואו נעשה השוואה. יש כמובן את HBO Prime גם, אבל בואו נניח לזה, מה שמוכר למרבית הישראלים זה נטפליקס. מה אנחנו יודעים לפחות על פי ההשוואה בארצות הברית? כן, אז דיסני קצת יותר, תלוי איך מסתכלים על המחיר, כי יש, בנטפליקס יש שלושה מסלולים, יש מסלול גדול מאוד שלדעתי בכל מקרה רוב הישראלים לא משתמשים בו, כי זה רק לטלוויזיה אחת ולא ב-HD, נכון. ויש מסלולים יקרים יותר, חלקם אנחנו יודעים שכבר התייקרו בישראל, אני לא יודעת כמה דיסני פלוס יעלה בארץ, הם לא אומרים, אבל לפי השמועות זה יהיה משהו בין 40 ל-50 שקלים, וברגע שזה עולה ככה, זה יחסית בסדר לעומת נטפליקס שמייקרת ומייקרת, וכבר בסוף תתקרב ל-100 שקלים לחודש, כרגע עוד לא, אבל אז אני חושבת שזה שירות יחסית זול לעומת נטפליקס, וכמובן יש בו הרבה פחות מנויים, למרות שיש די הרבה בארצות הברית, אבל פחות מנויים מנטפליקס. אני חושבת שאלה טובה אם בארץ זה יתחרה בנטפליקס, ניחוש שלי, רק אם יהיו סדרות מדהימות כמו המנדלוריאן, וסדרות כאלה שממש שצרכנים ירצו להתחבר בשבילן, כי למשל בישראל גם קולטים את אפשר לעשות מנוי לאמזון פריים, אני לא חושבת שיש להם יותר מדי לקוחות פה, נטפליקס נכון. ממש, זה כמו מין איקאה כזה, זה הפך להיות משהו שישראלים ימצאו. כן, זהו, זה נהיה ממש המיינסטרים. אז הזכרת באמת את אמזון פריים, ויש כמובן את HBO. מישהו מהחברות סטרימינג האלה, כמו שאמרת, אמזון פריים כבר אפשר להתחבר, אבל היא לא מונגשת ברמת נטפליקס או ברמת דיסני שתהיה. אנחנו הולכים לראות את זה באופן קצת יותר ברור, את הכניסה של הגדולות האלה לישראל, כלומר, התאמה לצרכן הישראלי? כן, אם הם מכריזים שהם מגיעים לפה, אני מאמינה שיהיו כתוביות בעברית, ויכול להיות שגם יהיו תכנים, יכול להיות שגם משרד התקשורת התחיל לחייב אותם, נכון. הרבה יוצרים ישראלים מבקשים את זה, לחייב להפיק תוכן ישראלי, כן, יכול להיות, נחיה ונראה. יפה, מירב קריסטל, כתבת הצרכנות של וויינט, לקראת כניסתה של דיסני פלוס לישראל, אבל זה ייקח קצת זמן, רק בקיץ, אז אור אוגוסט. תודה רבה לך. כן, תודה. תודה. טוב, אז היינו בדיסני, וזה החלק השני בהבטחה שלנו, אנחנו עוברים לבית"ר ירושלים, כן, זה עוד עניין אחד. בביתר ירושלים לא נעלם כמובן מעיני האוהדים הוותיקים הסיפור והדרמטי שלה והקשיים שלה, וכמה מהם, חלקם דמויות מוכרות כמו אבנר נתניהו למשל, נרתמו למען הקבוצה שנמצאת במצב לא טוב בכלל, ויזמו קמפיין גיוס תרומות במטרה להציל אותה ממש מפירוק. זה אוטוטו קורה. אנחנו אומרים שלום לנדב שטראוכלר, אחד מיוזמי הקמפיין. שלום נדב. יאללה, מה העניינים? בסדר, טוב, תשמע, אני אגיד לך מה, אני לא איזה אוהד ספורט אדיר, וכדורגל אני בעיקר צופה להנאה, אבל אני מרגיש שפעם בתקופה אנחנו מגיעים לשוקת השבורה הזאת שנקראת ביתר ירושלים, עם בעלים שעוזב, והנה קורה עכשיו, מה יהיה שונה הפעם? אתה מאוד צודק, מה יהיה שונה הפעם זה עוד חזון למועד, אני יכול להגיד לך מה קורה בינתיים, אנחנו מאות אלפי אוהדי ביתר ירושלים, צפון והדרום, וידוע שהקבוצה הזאת יש לה אוהדים עם הרבה מאוד שוקה למועדון ולקבוצה, מאות אלפי אנשים שפשוט נמצאים, כמו שאתה אמרת, בשוקת שבורה, אנחנו מבינים שאנחנו חייבים לקחת את גורלנו בידינו, וב-48 שעות האחרונות התארגנה יוזמה מאוד משמעותית, כמו שאתה אמרת, הרבה מאוד אוהדים, חלקם מוכרים יותר, חלקם פחות, שהמטרה היא בעצם פעם אחת להציל את המועדון מחדלות פיראון ופירוק, שזה משהו שעוד לא היה לנו, אני לא יודע אם היה אי פעם, בטח לא בעשרות השנים האחרונות לביתר ירושלים, ואחד למנוע את הדבר הזה, ושתיים, לייצר גיוס המונים שאליו אנחנו יוצאים ביממה הקרובה באופן משמעותי, ולקרוא לכלל האוהדים להירתם לעניין, לתרום, ובעצם לייצר סכום שבאמצעות אדם או קבוצת אנשים שמעוניינת לרכוש את המועדון, יתחבר לסוג של מאצ'ינג. זאת אומרת, אם אנחנו נצליח לגייס כמיליון דולר בעזרת השם, אז יכול להיות שתהיה לנו השוואה ואפילו יותר מכך, ואז בעצם פעם ראשונה אנחנו מצילים את המועדון מחדלות פיראון שאנחנו עלולים להגיע אליו בתוך כשבוע, ופעם שנייה אנחנו מראים דמי רצינות מאוד משמעותיים לאותו רוכש פוטנציאלי, על מנת שהוא בעצם ייקח את המועדון ויקח את המושכות ממשה חוגג, ויצעיד אותנו למקומות אחרים. אנחנו מבינים שאנחנו חייבים לקחת את עתידנו בידינו, וזה מה שאנחנו עושים עכשיו. אני רוצה להגיד לך משהו מעניין. כן. אני לא זוכר בחיי שאומתרתי ככה באף קמפיין שהשתתפתי בו, ואתה יודע שהשתתפתי באחד או שניים. בהחלט. בהיקפים כאלה של הודעות, גם מעודי ביתר וגם מעודים של קבוצות אחרות, שאומרים, אנחנו חשובה, ביתר חשובה לליגה.
וזה דבר מדהים, וההירתמות חשובה. כרגע יש הרשמה על הקמפיין הזה. כמה אספתם כבר, נדב? אספו כבר מאות אלפי שקלים עוד לפני שנפתחה רשמית ההרשמה וההתרמה. זאת אומרת, יש כבר אלפי אנשים שכבר מבקשים, אני רוצה לתרום, תגיד לי כמה ואיפה, תוך יממה, בעזרת השם, הנושאים המשפטיים, המסלקה, העניינים הכלכליים וכו', יתייצבו, יהיה אפשר לתרום. כמובן, ונעדכן על כך, יש שד. אני אומר לך מה, נדב, הבעיה זה מסוג הדברים האלה שהמותג הוא באמת מאוד חזק, והוא מעורר הרבה מאוד אמוציות אצל אנשים חיובי, ושלי לא משנה, אבל הרבה מאוד אנשים גם חיובי. הבעיה היא, זה עם אותו אדם שאתה מדבר עליו, אותו איש שירצה לקחת ועשות לך מאצ'ינג, ואולי המאצ'ינג כפול אפילו, לאור ההיסטוריה. אני מנסה לחשוב, אני רץ אחורה לאנשים שהחזיקו בידיהם את ביתר ירושלים, לא רבים גמרו טוב. אתה צודק, ובית"ר ירושלים בסוף זה לא סתם, זה הקבוצה של המדינה, כי אם תשאל את הבן אדם מהרחוב, מי הבעלים של, אני לא רוצה לפגוע באף אחד, אבל מכבי פתח תקווה, אפילו הפועל תל אביב וקבוצות אחרות, לא בטוח שהוא ידע, אבל תשאל מי הבעלים של בית"ר ירושלים, כל אחד מהשמות שאתה חושב עובר לך בראש עכשיו, כולנו מכירים ויודעים, כי בסוף בית"ר ירושלים זה כמו טבע, זה המניה של המדינה, זה מניית העם, וזה כמובן שזה גורר איתו הרבה מאוד דברים. יש גם הרבה מאוד אתגרים אינרנטיים בתוך המועדון שצריך להתמודד איתם, אבל אנחנו לא בזה עכשיו. אנחנו בדבר אחד, כן. בלהציל את המועדון מקליעה, כי אנחנו שם, ואם אנחנו תוך, תבין, יש לנו לוס של שבוע להזיק כמה מיליוני שקלים באחד מקמפיינים, אולי האדסטארטים הדרמטיים ביותר בלוחות הזמנים הקטרים, ואם נגייס את זה, ואני מאמין בכך, כי אני רואה את ההתעתמות, אנחנו נוכל להציג את המאצ'ינג הזה שדיברתי עליו, ובעזרת השם להציל כן. את המועדון, ולהציל אותו למקום אחר. יש מה, גם... זה חשוב כל כך לאנשים. ברור, לא, אגב, זה חשוב, לאנשים. לא משנה באמת עוד פעם, האמוציות שביתר מעוררת, כמו שאמרו לך, אותם מועדים, היא חשובה לליגה, היא חלק משמעותי מהליגה, אני אחזור אלינו עוד רגע. נדב, אני רוצה לשאול אותך, נדב, בעניין הזה, האם יש פלן בי? האם יש הכנה ליום שחור, שבו לא יהיה את אותו משקיע שיעשה מאצ'ינג, לא תגיעו לתזרים מזומנים שצריך, יש מצב שסוגרים את הקבוצה? מפזרים את השחקנים? בהחלט כן, בהחלט כן. הגענו ליום השחור הזה, אבל אנחנו פלן בי. כי אם אנחנו לא נדאג לעצמנו, אז היום השחור הזה הוא מעבר לפינה. אנחנו ברמה של ימים מהאירוע הזה, לא ברמה של שנים, חודשים, שבועות. אם בתוך כשבוע לא נצליח לגייס את הכסף הזה, המדרון החלקלק הזה הוא לנגד עינינו. זה לא משהו שהוא ככה מרחוק מעבר להרי החושב. אם אנחנו לא נצליח לגייס את הסכום הזה משמעותי, הסכום באמת משמעותי, בתוך כמה ימים, חלון העברות מסתיים בינואר, ויש חובות לשחקנים, ויש עניינים עם פיפה וכו', והמועדון, אם לא נצליח לייצר את הסכומים האלה ולא יירתמו, ואוהדי ביתר לא ייכנסו לזה, מה שנקרא, בכל הכוח, אנחנו מוצאים את עצמנו בתוך זמן מאוד קצר, עם מועדון מפואר מאוד, שמגיע לסוף דרכו הנוכחית, וזה לא איזה, זה לא איזה אירוע בקטנה, זה דרמה אמיתית. כן, אז אם אנחנו צריכים לסמן, כמו שאתה אומר, את לוחות הזמנים, אז למעשה אתה אומר כמו שבוע, עכשיו אתה אומר שיש הרבה התעניינות, מה עם המוסדים, למשל עיריית ירושלים, אתה יודע, בכל זאת, ביתר ירושלים מביאה לה הרבה מאוד תיירות, הרבה מאוד אנשים שמגיעים לכאן לעיר ועולים פעם או פעמיים בשבוע, מה איתה? תראה, אני באופן אישי לא נמצא בקשר עם העירייה, אבל אני כן יודע שגם ראש העיר וגם אנשים נוספים נמצאים מאחורי הקלעים ופועלים, ואני בטוח שברגע שהקמפיין יצא החוצה, ואנחנו מדברים על היממה פלוס הקרובה, אנחנו נראה אותם גם, אני משוכנע בכך, יש קריאה לאנשים האלה להגיע, והם חייבים להתייצב, כי אם ביתר חשובה להם, ואני משוכנע שזאת האמת, וביתר חשובה להם, זה המאני טיים שלהם. אנחנו יודעים שהרבה מאוד פוליטיקאים, אוהדי ביתר, ומגיעים... אנחנו רואים אחד מהם כרגע על המסך. זה המאני טיים. כן, שהוא אוהד מוכר. אגב, הוא פרט לבנו משותף בצורה כזו או אחרת נתניהו? אהב? לא, קודם כל אבנר חלק מהעניין וזה מאוד מוערך, הוא אחד מהאוהדים הטובים של ביתר ירושלים, והוא באמת בתוך העניין all in מה שנקרא. אני לא יודע באופן אישי שכרגע בנימין נתניהו, שבראש הקואליציה, נמצא בתוך התמונה, אבל אין לי ספק שבימים הקרובים הוא גם ייקח, ייכנס כן. וירתם לעניין הזה, כי הוא באמת אוהד של ביתר, אז אני מאמין שהוא יוכיח את זה גם בימים הקרובים, כמו אגב, הרבה פוליטיקאים ואישי ציבור אחרים, שעכשיו זה הזמן שלהם להוכיח את זה. אגב, כל הזדמנות, גם קשה, הזדמנות לתיקון, גם ביחס ובהתנהלות של חלק, מה שמכונה הקומץ באוהדי ביתר, אולי הדבר הזה גם יעורר את הערבות בין האוהדים וקרב את המחנות האלה. נדב שטראוכלר. אני חייב להגיד כן, לך במילה. שבאמת כולם, מצפון ועד דרום, כל הקבוצות השונות וההטרוגניות של מועדון ביתר ירושלים, של קהל האוהדים,
מתייצב תחת היוזמה הזאת, מקצה לקצה, ואני מאמין ומקווה בעזרת השם שנצליח ושנראה ימים טובים יותר, כי זה חשוב לכדורגל, לספורט הישראלי ולתרבות הישראלית. חד משמעית. נדב שטראוכלר, מיוזמי ההדסטארט להצלת בית"ר ירושלים, תודה רבה שדיברת איתנו. בכיף. תודה, יניר, אני בונה על התרומה שלך, שתדע לך, תודה. סגור, תודה. ביי, להתראות. ביי. טוב, עכשיו לפרידה שכבר קרתה, כן, בית"ר ירושלים, אנחנו מקווים כמובן שתסתדר. פרידה מרגשת, בתום 27 שנות שידור, המגיש הוותיק רזי ברקאי, זוכה פרס סוקולוב, הגיש הבוקר בפעם האחרונה את התוכנית המיתולוגית, אין דרך אחרת לכנות אותה, מה בוער בגלי צהל, מהדורת הפרידה המורחבת החלה בשעה 9 בבוקר, ונמשכה שעתיים, כפי שהייתה אגב בעבר, אותה נגיש ברקאי לצד עמיתה וילנה דיין ורינו צרור, הנה קטע מהתוכנית. על רזי ברקאי, מה אני אגיד לכם? אני מאזין קבוע שלו, אני מתפעל כל פעם מחדש מהרעננות, מהידנות. אני פשוט אוהב את התוכנית הזאת, ואני מאוד אוהב את האיש הזה, את היושרה שלו, את הבקיאות שלו. הוא באמת, יש לנו היסטוריה מאוד מאוד ארוכה, אז עד כאן גמרתי עם המחמאות, ואני אגיד לכם. הבעיה של רזי בעיקר זה הטעם המוסיקלי שלו, שקפה בשנות ה-60 פחות או יותר. היהודית. אלן. מה שלומך? בסדר, אז אני מבינה אותך, אבל דווקא שנהיה נחמד אתה הולך. נהדרת. אהבתי, אהבתי. אבל תענה לה גם. שאלה, שאלה. כן, אבל זו שאלה של הפוך על הפוך, כמובן. לא, אז תענה? לא נהיה, לצערי לא נהיה נחמד. מה זה, זה? אתה לא יודע מה עוד הולך לקרות, אתה יודע. אז זהו רזי, באמריקה קוראים לזה דרופ דה מייק, אבל אתה לא ראפר, והשירה שאתה אוהב היא קצת אחרת, אז הלכתי למרון ססון שלנו, והוא הלך לך עם גורי, שאתה כל כך אוהב, ואת השורות האלה של גורי אני רוצה להקדיש לך באהבה, על רבבות השעות שבהן שידרת את מציאות חיינו בארץ הזאת, ועשית את זה ביושר ובאומץ, בדרך כלל עם חולצה משלומפרת, אבל עם עברית נהדרת, ועם התדר המיוחד שלך רזי, שמחבר אותך לחקלאי מן הבקעה, לאח שקול, לזמרת צעירה. המדינה השתנתה לך מול המיקרופון רזי, אבל היא לא הצליחה לשנות אותך. התחושה שלי שמציתי, מציתי, ויש צעירים נהדרים וצעירות נהדרות שמוכשרים מאוד, שיקחו את המיקרופון ויעשו דברים כאלה ואחרים, אבל אני את השידור היומי מציתי. רזי ברקאי מסיים 27 שנות הגשה, האמת שזה 52 שנות רדיו לרזי ברקאי, זכיתי גם אני לשדר איתו ביחד. אחרי לו הרבה בהצלחה, למיטב הבנתי הוא לא הולך להיעלם, הוא הולך להופיע במקומות אחרים, לאחל לו הרבה בהצלחה. זהו, אנחנו מסיימים כאן את ציוצי ערב. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, תהנו בבית עם הקרובים אליכם, ותדפקו בדלת גם לשכן לראות ששם הכל בסדר. שיהיה לכם ערב חמים ונעים. להתראות.